הדובר האחרון שלנו הוא דובר קצת שונה ממה ששמענו עד עכשיו. הוא מגיע מדיסציפלינה אחרת, עולם של תקשורת. הוא המייסד והעורך הראשי של עיתון דה מרקר. קבלו בבקשה את גיא רולני. שלום לכולם. אין לי מצגת, והסיבה שאין לי מצגת היא שבחצי שעה שנותרה לנו, קודם כל אני מודה לכולם שנשארו כאן, הייתי בטוח שננהל את זה בצורה יותר אינטימית עם שניים, שלושה אנשים, בהכירי מה שבדרך כלל קורה בכנסים, אבל אני ארצה כמה שהחצי שעה הזאת תאפשר לנו לנהל את השיחת סיכום הזה של היום הזה קצת בצורה אינטראקטיבית, כלומר אם אני אשאל איזה שאלה אני אשמח אם מישהו בקהל יגיב. אני מקווה שאני אצליח לתת לכם inspiration, אני מקווה, למרות שאני מזהיר שייתכן, וזה קורה לי, שייתכן שאני קצת ידכא אתכם, לא מתאים לסוף היום, ואז התרופה לעניין הזה היא שאני מבקש שתיתנו אתם לי אינספיריישן בתשובות וברעיונות שאולי מישהו פה יציג, ואולי אחר כך דברים שתמשיכו ותעשו. ולא ידעתי איך לפתוח את השיחה הזאת איתכם, אבל שני המרצים שהיו כאן נתנו לי בעצם את העוגן שבו נדבר קצת על החסמים שמונעים מאיתנו להתקדם לעתיד טוב יותר. ואני כמובן לא מדבר, שאני אומר להתקדם על עתיד טוב יותר, אני יוצא מתוך נקודת הנחה שמחוץ למדינת סטארט-אפ ניישן, שמעסיקה 7% מכוח העבודה בישראל, יש עוד מדינה שהיא לא סטארט-אפ ניישן, ושם הדברים לפעמים נראים טיפה יותר יגעים וטיפה יותר מסובכים מאשר בסטארט-אפ ניישן, ואני חושב שיש לנו עוד יומיים בחירות, והשיחה סביב ה... בחירות האלה יכולה ללמד שכנראה מחוץ לסטארט-אפ ניישן, וגם אולי בתוך מה שאנחנו קוראים סטארט-אפ ניישן, יש אווירה שונה קצת מכל הדברים המדהימים שראינו פה. אז נחזור לשנה 1969, וזה השנה שמשגרים את אפולו 11 לירח, כביכול. נכון, כביכול, ברור, עשו את זה באולפן סגור. ובשנה הזאת, ואנחנו נמצאים עכשיו בשנה הזאת, ואני מופיע בפניכם, ואני נותן לכם כדור בדולח. ובכדור בדולח הזה שלכם, הוא מספר לכם איך ייראה עולם המחשוב במרס 2015. ומתוך כדור הבדולח הזה, אני מוציא לכם את הדבר הזה, ואני אומר לכם, תראו את הדבר הזה, השנה היא 1969, זה מחשב שלחצי מהאוכלוסייה יש בכיס, אגב, מדברים על זה שב-2020 80% מהאוכלוסייה יהיה בכיס, ויש לזה כוח מחשוב, שהוא, תקנו אותי פה הטכנולוגים, 1.5 גיגה הרץ, שזה פי 1,500 מהמחשב שהיה על אפולו 11. זה מה שאני מספר לכם, השנה היא 69 ואני מספר לכם את המעשייה הבאה. אז כמובן אתם לא מאמינים שכזה דבר יש לו פי 1,500 כוח מחשוב מהמחשב שהיה על אפולו 11, אבל אחרי שאתם מאמינים לי שבאמת הכדור בדולח שלי הוא נכון, אני אומר לכם, אוקיי, עכשיו אני נותן לכם משימה. וזה מתחבר לדברים ששמענו פה, גם בהרצאה על החלל וגם בהרצאה על מערכת הבריאות, על הרפואה. אני אומר לכם, עכשיו, בואו נניח שאנחנו באמריקה, כי אמריקה המדינה הכי מתקדמת מבחינה טכנולוגית,
חלק גדול מהטכנולוגיה שנמצאת פה מגיעה מאמריקה. אני אומר להם, עכשיו רבותיי, אם הידע הזה שלכל בן אדם בכיס יש מחשב בכוח פי 1005, כוח מחשוב פי 1500 מהפולו 11, בבקשה תספרו לי על מערכת הבריאות באמריקה במרס 2015, ותספרו לי על מערכת החינוך ב-2015, ספרו לי על המערכת הפיננסית ב-2015, איך לדעתכם היא נראית. אוקיי, ועכשיו אני אחדד. איך אתה מודד את המערכות האלה? אז אני כלכלן, ואני אגיד לכם איך אני מודד. אני אגיד, אתם רוצים למדוד את מערכת הבריאות? אז מה שאני מבקש, שתגידו לי היא מה העלות של המערכת ומה התוצאות של המערכת. איך מודדים תוצאות של מערכת בריאות? אתם יודעים, יש כל מיני מדדים של, של תמותה, של תוחלת חיים. במקרה האמריקאי גם שאלת הכיסוי. כלומר, ייקח 5-6 מדדים. איפה מדורגת ארצות הברית בעולם? זה למערכת הבריאות. אותו דבר אנחנו יכולים לשאול על מערכת החינוך. מערכת החינוך נמדדת בכל מיני פרמטרים. הפרמטרים הבולטים זה כמובן באמריקה וגם בישראל, זה נושא של אי שוויון בתוך המערכת. עכשיו תחשבו לעצמכם, השנה היא 69 ואני מספר שלכל בן אדם יש בכיס מכשיר כזה, מישהו יש לו דמיון מפותח, מה הוא חושב? כיצד תראה מערכת החינוך תוך 40 שנה. עכשיו, אני יכול לשאול אותו דבר על מערכת הפיננסית. למשל, הייתי שואל מישהו, תראה, מערכת הפיננסים יש לה תפקיד, והוא להקצות את המקורות במשק בצורה יעילה. עכשיו, כדי שהיא לעשות מקורות בשוק הפרטי, כדי שהיא תוכל לעשות, להקצות את המקורות בצורה יעילה, יש לה עלות למערכת הזאת. אבל המערכת הזאת כמובן לא מייצרת שום דבר. היא רק מתווכת. כלומר, העלות שלה היא בעצם עלות שנלקחת מתוך המערכת כלכלית, ואנחנו אומרים שאנחנו רוצים את העלות הזאת, כי אנחנו יודעים שהיא מקצה את המקורות בצורה יעילה, אנחנו רוצים שהעלות של, שהמערכת הפיננסית תהיה כמה שיותר יעילה, והיא תעלה כמה שפחות. אז בואו נגלגל עכשיו 40 שנה או 50 שנה קדימה, ונסתכל מה קרה במערכת הבריאות האמריקאית, מערכת החינוך האמריקאית ומערכת הפיננסית האמריקאית. נתמקד בעיקר ב-30 השנים האחרונות, כי על זה יש דאטה. מה קרה לעלות מערכת הבריאות האמריקאית ב-30 השנים האחרונות. מישהו יכול להגיד לי? היא הכפילה את עצמה. מה קרה לתוצאות של מערכת הבריאות האמריקאית בהשוואה העולמית? הלכה והידרדרה. הלכה והידרדרה, היום מערכת הבריאות האמריקאית נותנת תוצאות בינוניות, והיא עולה כפול, כפול. מכל מערכת בריאות אחרת בעולם. ההוצאה לבריאות בארצות הברית היום, כנמדדת כאחוז מהתוצר, היא 18% תוצר. כמה זה בישראל? 8%. באירופה, 8-8.5%. באירופה, במדינות ה-OECD, זה נע בין 9-11%. התוצאות של מערכת הבריאות האמריקאית, הן ברמה ממוצעת, העלות שלה, כפולה. מה חסר להם שם באמריקה? יש להם בעיה טכנולוגיה? אולי אין מספיק התקדמות טכנולוגית באמריקה? הם צריכים ללמוד ממישהו אחר? לא. יש להם בעיה של יתרונות לגודל לאמריקה? economies of scale? לא. יש להם בעיה של טלנט? של כישרון באמריקה? האמת היא, המצב די הפוך. אמריקה היא, יש שיגידו שהיא free rider על הטלנט של כל העולם. למה? כי האנשים הטובים ביותר מהחדר הזה, יום אחד יהיו באמריקה. באמריקה, כל המשאבים שהושקעו בכם כאן בישראל, אמריקה תהנה מהם בכל המערכות האלה. בעצם, כשאנחנו מסתכלים על זה, לאמריקה יש את כל היתרונות הכי גדולים שאפשר לעלות על הדעת, שתהיה לה מערכת בריאות הכי טובה ויעילה בעולם. והנה אנחנו רואים שיש לה מערכת בריאות שעולה כפול, רגע, עד לפני שנתיים, עד לפני אובמה קר, Affordable Care Act, באמריקה היו 30 מיליון איש בלי כיסוי, בכלל בלי כיסוי בריאותי, ועוד 50 מיליון איש שהם מה שקוראים under-insured, כלומר שהביטוח הבריאותי שלהם בעצם לא מספק, כלומר שיש לנו גם את אחת ממערכות הכי לא שוויוניות בעולם.
מה קורה עם מחירי, ראינו פה במצגת של אסתר, ראינו פה את הרבה על התרוף, על הדברים המדהימים שקורים בנושא של medical device ופרמצוטיקל באמריקה. מה עם מחירי המדיקל דיווייס והפארמה באמריקה בהשוואה לאירופה ולישראל, מישהו יודע? הם כפולים ומשולשים לעתים קרובות. לפני חודש היה איזה סטארט-אפ מדליק ומעורר אינספיריישן שהשלים בארצות הברית גיוס הון נוסף. הסטארט-אפ הזה עושה את הדבר הבא, אתה מוריד אפליקציה למכשיר, אתה מקיש את שם התרופה שאתה רוצה, הוא אומר לך, הוא עושה סקרינינג ואומר לך באיזה מקום תמצא את התרופה שאתה רוצה, במחיר הנמוך ביותר, בלחיצת כפתור הוא שולח את הרצפט לבית המרקחת הקרוב אליך, וכבר מחכה לך את זה עם הנחה, כיוון שאתה משתמש באפליקציה הזאת, הוא עושה איזה בידינג וכן הלאה. אתה שומע את הדבר הזה, אתה אומר, וואו, אין ספק שאמריקה באמת מעוררת אינספיריישן, בנושא של מפגש בין טכנולוגיה לרפואה. אבל זה בלוף. למה? כי זה הכל מתחיל מזה שבאמריקה מחירי רוב התרופות בבית המרקחת הקרוב לביתך או הרחוק מביתך הם כפולים ממחירם בתל אביב ובלונדון ובפרנקפורט ובפריז. אז תראו מה יש לנו. יש לנו מערכת שגובה עלויות כפולות, ותכף נבין למה, ואז יש טכנולוגיה שפותרת לכאורה את הבעיות, וכמובן זה לא באמת פותר, זה מוזיל לך את זה ב-10-15%. אז עכשיו אני מפנה אליכם שאלה, אם תהיה תשובה מהירה, לא, אם לא. איך קורה שבאמריקה, שיש לה את, אמרנו, את הטכנולוגיה הכי טובה בעולם, את ה-free ride על הטלנט הכי גדול בעולם, את האקונומי זו סקייל הכי גדול בעולם. לאמריקאים יש הכל, כל דבר טוב שירד, הוריד מי שהוריד על פני כדור הארץ, האמריקאים קיבלו אותו. איך זה שעלות מערכת הבריאות באמריקה מכפילה את עצמה מאז כשקיבלנו את כדור הבדולח, ושהתוצאות הן בינוניות? מישהו יכול להסביר לי את התופעה הזאת? שוק משוכלל? שוק משוכלל גורם לכך שהמחירים יקרים? שוק לא משוכלל. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. אני מקבל, השוק לא משוכלל. באמריקה? השוק לא משוכלל? אז אם באמריקה השוק לא משוכלל, אז תגידו לי איפה יש שוק משוכלל? אמריקה זה השוק הגדול ביותר בעולם והקפיטליסטי ביותר בעולם, לא? אין אכיפה. למה באמריקה אין אכיפה? אמריקה זה לא מדינת חוק? תראו מה שאני לומד פה היום. אני לומד שאמריקה היא לא קפיטליסטית. אני לומד פה שהשוק שלה לא משוכלל ושהיא לא מדינת חוק. יש עוד הצעות כאלה? מערכת בריאות היא פרטית באמריקה או ציבורית? כלומר, פרטי זה גרוע? זה גם דבר חדש שאני לומד לראשונה. אתם אומרים לי שפרטי זה דבר גרוע? מה זה הקפיטליזם? הקפיטליזם הוא שהאינטרס הכלכלי להשאיר את האנשים חולים. אוקיי, אז אתם אומרים שיש באמריקה אינטרס להשאיר את האנשים חולים? חלוקת משאבים של בתי מעט. חלוקת משאבים. אחד מהדרכים של ה-18% מהתמ"ג נמדד לפי הרפואה. ככל שיהיו יותר חולים, ימשיכו למכור את השקר הזה. אז אתם חושבים שמערכת, אתם חושבים שבאמריקה יושבים פוליטיקאים, מקבלי החלטות, you name it, תגידו מי שקובעים, ומתכננים איך להפוך את האמריקאים ליותר חולים? היעלה על הדעת? גם באמריקה. טוב, אז התשובה היא, תיאוריה, אז בוא תגיד לי, אתה אומר שמה שאנחנו שומעים פה זה תיאוריית הקונספירציה, אז בוא תגיד לי מה באמת קורה. בוא לא נהיה קונספירטיבים ותגיד לי באמת מה קורה. אז זה קונספירציה? לא, יש לך קבוצה של אנשים שמייצגים קבוצות ספציפיות, ולכן אין לך דמוקרטיה. אוקיי. טוב. לייצג אנשים ספציפיים, אינטרסים ו... נכון. אבל למה זה לא קורה ב... ולמה זה לא קורה בגרמניה או בישראל? בישראל זה לא קורה. עניין של? עניין
עניין של תרבות והרגלי צריכה. איך זה קשור למערכת הבריאות? רגע, אתה חושב שבישראל יש טכנולוגיה שונה ממאמריקה? האם לאמריקאים חסר איזה טכנולוגיה רפואית שיש בישראל? אני חושב שמשקיעים אנרגיות שמאפשרות, בגלל יצר ההישרדות שלנו, משקיעים אנרגיות במערכות שמאפשרות לנו אחרי זה איכות חיים וסליחה לנו פייטר, ותרומת ארצות הברית שיש להם הכל, אז פחות משקיעים את זה. טוב. אני אענה מיד לשאלה מה קורה במערכת הבריאות האמריקאית, אבל אני אתן לכם עכשיו עוד דוגמה מאוד פשוטה, ואיתה נמשיך ואז נגיע למסקנות. והדוגמה המאוד פשוטה היא שאם תוציאו גרף של מחיר, נחזור למכשיר הזה, אם מחיר של מנוי סלולרי, תגלו שאם אתם לא נמנים על קבוצה גדולה, יש אנשים מכם שמשלמים את המכשיר הסלולרי שלהם באופן פרטי, ויש אלה שהם במקום עבודה שהוא חלק מקבוצה גדולה. אם אתם משלמים את המכשיר הסלולרי שלכם באופן פרטי, החשבון החודשי שלכם ירד בשלוש השנים האחרונות בכמה? עשרות אחוזים זה לא תשובה של אנשים כל כך מתוחכמים כמוך, אני רוצה לשמוע מספר, כן. מאות אחוזים גברים לא יכולים לרדת, ככה אתם יורדים למינוס. כן. ירד 80 אחוז. אז המספר הוא באמת 80 אחוז. בממוצע זה ירד פחות, כי היו אנשים שהיו חלק מקבוצות גדולות, שהמחירים שלהם היו יותר נמוכים לזה. אז מחיר הסלולר ירד ב-80 אחוז. עכשיו, מישהו יכול להגיד לי, האם היה שינוי טכנולוגי בענף הסלולר בשלוש השנים האחרונות, שהוזיל את ייצור הסלולר ב-80 אחוז? לא. למעשה לא היה שום שינוי טכנולוגי משמעותי, וממילא כאשר מוזילים את מה שיש טכנולוגיה בתחום הזה בשנים האחרונות, אז פשוט נותנים יותר בנדוויץ' ויותר דברים. אז למה המחיר ירד ב-80 אחוז? רגע, סליחה, מישהו פה למד כלכלה? האם בכלכלה אנחנו רואים, יש איזה מודל שמראה איך מחיר יורד ב-80 אחוז? לא, אין כזה מודל בתחרות. אני אגיד לכם למה, כי יש לנו שני מצבים. יש לנו מצב אחד שבו יש תחרות, ואז המחיר זה לפי העלות השולית, ויש לנו את המודל השני שאומר שיש לנו מונופול. וכאשר יש לנו מונופול בכלכלה, מה אנחנו לומדים? שיש עליו רגולציה. כלומר, זה שני המצבים שמלמדים אותנו בכלכלה. או שיש לנו מונופול, דואופול, קרטל, אוליגופול, או שיש לנו תחרות, שיש לנו את זה, מפקח עליו מישהו. אני מציג לכם מודל שלישי, שבו יום אחד המחירים יורדים ב-80 אחוז. זה מודל ש... לא מוכר בכלכלה, בטח מחירי טלוויזיות פלזמה ירדו ב-90 אחוז, זה לקח 15 שנה, כי הייתה התפתחות טכנולוגית, אבל בסלולר לא הייתה שום התפתחות סלולרית. אז אני רוצה להגיד לכם שמה שקרה בתחום הסלולר זה בדיוק ההיפוך של מה שהצגתי לכם במערכת הבריאות, ואם היה לנו זמן, לא נדבר על זה, זה מה שקרה במערכת הפיננסית בארצות הברית ב-20 השנים האחרונות, וזה מה שקורה וחוסם אותנו היום בנושא מחירי הדיור בישראל. והתשובה היא, כפי שחלק מכם אמרו, שהמערכת הבריאות האמריקאית, הסיבה שהיא כל כך יקרה, היא שהיא מעוצבת, designed להיות יקרה. כי הדיזיין של מערכת הבריאות האמריקאי, שהוא מאוד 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 מורכב, ואני ממש לא מתיימר להבין את כל החלקים ממנו, אני יכול להסביר חלקים קטנים שיעידו על המערכת הזאת איך היא עובדת. הדיזיין של המערכת הזאת, שהיא אגב חצי פרטית וחצי ציבורית, גרם לכך שהמערכת הזאת מאוד יקרה, מאוד מושחתת ולא יעילה. מערכת הבריאות האמריקאית עולה היום $3 טריליון בשנה. אומדנים של הרבה כלכלנים, הן מהימין והן מהשמאל, מדברים על זה שמתוך ה$3 טריליון האלה, בין $0.5 טריליון waste and corruption. עכשיו, כשאתם אומרים waste וcorruption, זה נשמע נורא פשוט, let's get rid of the waste and corruption.
אבל ה-Western Corruption, מה שאנחנו קוראים Western Corruption, יש הרבה מאוד אנשים שזה מה זה עבורם? זה הפרנסה. הלייבליהוד שלהם. המערכת הבריאות האמריקאית היא שיווי משקל של הרבה מאוד קבוצות אינטרסים. מי הם קבוצות האינטרסים במערכת הבריאות האמריקאית הגדולות? תמנו אותם. חברות התרופות, חברות המדיקל, מי עוד? חברות הביטוח, מי עוד? מה זה? כן, מי עוד? בתי החולים עצמם. מי? FDA. FDA זה רגולטור שצריך לעשות לבדתו. אתה מרמז שה-FDA בעצמו הוא קבוצת אינטרסים? אוקיי, מה עוד? רופאים לא קשורים? הם רק לובשים חלוקים לבנים ומצילים אדם? שמעתם על ה-AMA? תסבירי לנו מה זה AMA, גברת. כן. אוקיי, ומה תרומתו של ה-AMA לעניין הזה? כן, אז ה-AMA זה אחד מקבוצות הלובי החזקות ביותר מול הקונגרס, הסנאט ומשרד הבריאות האמריקאי וכל הרגולטורס של מערכת הבריאות. בארצות הברית, בניגוד לעולם, מותר לפוליטיקאים לקחת שוחד. קוראים לזה campaign financing. בארצות הברית זה דבר חוקי. חבר קונגרס אמריקאי בממוצע עושה כל יום שני fundraising, גיוס כסף לקמפיין שלו, שזה קמפיין בלתי נגמר. מי מגיע, מה זה fundraising? זה קוקטייל במסעדה, בדרך כלל בוושינגטון, או במקום שממנו הוא בא, מהדיסטריקט או מהסטייט שהוא בא. הוא מגיעים אנשים, שותים משהו, אוכלים משהו, רושמים צ'ק או מתחייבים לתת צ'ק. מי הם האנשים שמגיעים לאירועים האלה אצל חברי הקונגרס? קבוצות אינטרסים. איזה קבוצות אינטרסים? כל אלה שמנינו, וזה רק במערכת הבריאות. כך מתנהלת מערכת הבריאות האמריקאית, כך מתנהלת המערכת הפיננסית האמריקאית, ועוד הרבה מאוד מערכות. הסיבה היחידה שבישראל מחירי הסלולר ירדו, יום אחד בשלושה ב-80%, היא שהיה מבנה בשוק הסלולר ששירת את שלוש חברות הסלולר, המנהלים שלהם, והבעלים שלהם, והבעלים של הבעלים שלהם, הוא לא שירת את הציבור. אחרי 10 שנים או 7 שנים שהדבר הזה היה קיים, בא הרגולטור ושינה את כללי המשחק. מדוע זה לקח 7 שנים, או מדוע זה לא לקח 17 שנה? זו שאלה מעניינת, אין לנו זמן להיכנס לדבר הזה, אבל ברור שזה היה יכול לקרות כבר בשנת 2004, או שנת 2005, 2006, זה קרה בסוף, בשנים 2011-2012. כל ההקדמה הארוכה הזאת היא ניסיון לשכנע אתכם שהעולם מחכה לטכנולוגיה החשובה ביותר, שהיא תביא לשינוי הדרמטי ביותר בכלכלות, ברמת החיים ובאיכות החיים, יותר מלנקות את החלל, ויותר מלפתור את כל סוגי הסרטן. והטכנולוגיה הזאת היא אחת, להיפטר מהשליטה של קבוצות האינטרסים בדיזיין של המערכות הכלכליות שלנו. להיפטר טוטלית לא נוכל לעולם, אפשר לדבר על זה הרבה, תמיד זה יהיה, וחלק מדתיו מזה, יש לזו גם תרומה לדבר הזה, אבל יש מצב של בו אתה בשליטה מוחלטת, כמו שראינו במערכת הבריאות האמריקאית או מערכת הפיננסית האמריקאית, ויש מצב שבו, אתה בשליטה מאוד מאוד נמוכה. זאת הטכנולוגיה. עכשיו, לפני 20 שנה הופיע האינטרנט. אם הייתי אומר לדבר איתכם לפני 40 שנה על קבוצות האינטרסים, אז הייתם אומרים לי, והייתי מספר לכם גם על האינטרנט, הייתם אומרים, הרי האינטרנט הוא התרופה. מדוע? כי האינטרנט מאפשר לנו להתגבר בדיוק על הבעיה הזאת. האינטרנט מאפשר להביא אינפורמציה ולארגן ולהזרים מידע לכלל הציבור ביום שבו קבוצות האינטרסים
משתלטות על כל מיני תחומים. זה סיפור מעולה שאני סיפרתי לעצמי, ורבים סיפרו לעצמם, ויש אנשים שעדיין מספרים את זה לעצמם, מזה 15 שנה. יש לנו פייסבוק. אבל, מה אנחנו לומדים בשנים האחרונות, מי שמתעניין בדבר הזה ורואה את הדבר הזה, שבאופן די מדהים, מי יודע להשתמש הכי טוב ברשתות החברתיות ובכלים האינטרנטיים ובתקשורת? קבוצות האינטרסים המיוחדות. כלומר, האינטרנט לכאורה הגיש לנו את זה על סילבר פלייטר, את היכולת ללמוד, להבין, להתארגן ולהשפיע ולהוציא את הרגולטורים ולהוציא את הפוליטיקאים מהקפצ'ר, מהלחידה הזאת של קבוצות האינטרסים. מהר מאוד קבוצות האינטרסים למדו להשתמש בדבר הזה. אנחנו נמצאים ערב בחירות, אז אני לא רוצה להגיד שום דבר פוליטי, אבל שימו לב שיש פוליטיקאים שלמדו הרבה הרבה יותר טוב להשתמש באינטרנט, ועכשיו תשאלו את עצמכם, האם הפוליטיקאים האלה שלמדו הרבה הרבה יותר טוב להשתמש באינטרנט, האם הם באמת מקדמים באמצעות האינטרנט את הנושא של מלחמה בקבוצות האינטרסים המיוחדות, הם מוקפים על ידי זה כל מיני דברים ומביאים לציבור מידע יותר טוב, או שהם למדו להשתמש באינטרנט כדי להפיץ המון מידע, לבלבל את הציבור, שאנשים כבר לא יודעים מימינם ומשמאלם, ובעצם לשמר את המצב הקיים. אז אני בעצם רוצה לפנות אליכם. אמר, הוא ציטט הפרופסור שדיבר לפניי, את מרשל מקלואן, שאמר, "There are no passengers on earth, there is only crew." ואני מסכים עם המשפט הזה לחלוטין, גם שזה עוסק בקבוצות אינטרסים מיוחדות. קבוצות האינטרסים המיוחדות זה לא מקרי שהם אלה שנותנות את הטון במערכת הבריאות האמריקאית, או שהם נותנות את הטון בישראל בהרבה מאוד מערכות, כמו מערכת, כמו בסקטור הציבורי המורחב שיש לו לפיתה מאוד גדולה שם, כמו בשווקים הריכוזיים בשוק ההון, זה לא מקרי. זה הנייצ'ר של קבוצות אינטרסים, שזה מהווה קבוצות שהן הומוגניות וקטנות, שיש להן יכולת להתארגן מה שאין לציבור. ולכן, הדרך היחידה לפתרון הדבר הזה, תבוא מהציבור, ולעולם לא ממקבלי ההחלטות. מקבלי ההחלטות הגדרתית, הם תמיד יהיו הכי שבועים בידי קבוצות האינטרסים. ואנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקומות, כי קבוצות האינטרסים יודעות שהמשחק הרגולטורי ומשחק הדיזיין של המערכות הכלכליות הוא המשחק החשוב ביותר להשפיע על הרווחיות שלהם, על ההכנסות שלהם, על המעמד שלהם, לכן הם ישקיעו את הכי הרבה, מאמצים באיסוף אינפורמציה ובהשפעה על הקבוצות האלה, והם יודעות שהציבור הוא רדום, שקט, מה שקוראים בור, ובור מסיבות רציונליות לכאורה. ולכן בסופו של דבר, הפתרון לסוגיה הזאת יכול לבוא רק מהציבור הרחב והמפוזר. אני לא יודע אם זה נתן לכם השראה, או אם זה דיכא אתכם, אבל אני מודה לכם על זמנכם. תודה רבה.